כשאנחנו באים לבחור וילון, אנחנו צריכים להתייחס לשלושה מרכיבים עיקריים. המרכיב הראשון, להסתכל בעצם איך החלונות הקיימים מאפשרים לנו לתלות את הווילונות ומה המגבלות הקיימות. למשל במקרה הזה, התקרה שנמצאת כאן זו תקרת רביץ. התקרה הזאת לא מאפשרת התקנת מסילת וילון על התקרה עצמה, מה שהצריך מאיתנו להתקין את המסילות על הקיר ולהשתמש ברגליות הרחקה כדי ליצור בעצם את המרחק של שני הווילונות. המרכיב השני שאנחנו מסתכלים ומתייחסים אליו הוא מידת ההצללה. אם אנחנו צריכים לתת פה רמה של פרטיות, כי יש לנו חלונות של שכנים שנמצאים ממול, אם אנחנו רוצים לתת מידה של ההפעלה, ממש להחשיך את החדר כדי לא להתעורר מהאור הראשון בבוקר, ואז יצרנו בעצם שתי שכבות של וילונות, שכבה אחת שקופה שנותנת את האפקט המעניין של הטקסטורה בבד, והשכבה שמעל היא שכבה אטומה שנותנת לנו את האפשרות להצללה עד רמה של ההפעלה. המרכיב השלישי הוא המרכיב של הצבעים, ובנושא הזה, כשאנחנו נמצאים בחלל קיים, שיש לנו משחקים של צבעים שנמצאים פה, חשוב שהם ישתלבו יחד, ומצד שני, שלא יגנבו את ההצגה מהצבעים הקיימים. המשחק של השחור והלבן נותן קונטרסט מעניין מאוד, ונותן לנו פה אפשרות של שילוב עם הצבעים הקיימים בחלל. גם בחדרי ילדים, הטקסטיל מהווה חלק בלתי נפרד מהייצור, וזו דרך מאוד קלה ומאוד נוחה לשדרג את מראה החדר. בחדרי ילדים ניתן להוסיף וילונות צבעוניים עם צבעוניות נועזת, גם אם הווילונות הם צבעים עזים, עדיין בדים שהם חצי שקופים או שקופים לגמרי, עדיין יהיו רכים במראה שלהם, אבל יוסיפו לנו הרבה אווירה לחדר. וכמובן כל נושא הטפטים, מדבקות הקיר, שיכולים בקלות ובמהירות לשדרג מראה של כל חדר. בואו נדבר קצת על חלונות לא סטנדרטיים. חלון סקיילייט, חלון שמכניס הרבה אור ונמצא בעצם בתקרה בשיפוע בדרך כלל, נותן לנו אפשרות של הצללה בכמה ורסיות. החלון מעביר הרבה אור, ניתן על ידי הצללה של וילון שמקובע עם שתי מסילות בשני הצדדים להסיט ולפתוח את הווילון, ויכול לתת לנו הצללה חלקית, כך שהוא מסנן את מרבית השמש והחום שחודר פנימה, אבל יחד עם זה עדיין מעביר אור. אפשרות נוספת, להשתמש בווילון שנותן ההפעלה, כך שברגע שנסגור את הווילון, ייתן החשכה מוחלטת וניתן לשלוט על רמת סינון האור, בעצם פתיחת וסגירת הווילון. חלונות נוספים שאנחנו צריכים להתייחס אליהם, חלונות dry keep, שנותנים לנו אפשרות של פתיחת החלון בזוויות שונות, אך יחד עם זה צריך לתת מענה של פתרון של וילון שייתן לנו מספיק הצללה. ניתן גם להרים אותו כלפי מעלה ולעצור אותו בכל נקודה שאנחנו נרצה. פתרון נוסף לחללים בתוך הבית, אם אנחנו רוצים ליצור מחיצות בדלת שהיא דלת זכוכית ולהתקין וילון שיהיה בתוך מסגרת הדלת, אך יחד עם זה ייתן לנו אפשרות לשלוט על הפרטיות שלנו, פתרון שקיים והוא מצוין בווילונות מסגנון דואט או פליסה.